אזעקה בוואדי אל-נעם, אין מה לעשות, יוצאים החוצה אומרים להסתכל לשמיים, לראות איפה נופל, איפה מתפוצץ, איפה יש שירות. עכשיו אם לא תחנת הכוח כאן, רות יוסף, או מתקן ביטחוני שיש כאן, לא הייתה כאן אזעקה. האזעקה היא רק בשבילם. כפר של 15,000 איש, אפילו יותר, ואין אזעקה. שם ברקע רואים את רמת חובב, את המפעלים. והנה רואים למעלה. והנה עוד אחד מעלינו. וואו! זה מתקדם לכיוון המפעלים. הולכת להיות נפילה. וואו! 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 עכשיו אם יש אירוע חומרים מסוכנים, שתיים, לא? אם יש אירוע חומרים מסוכנים, אנחנו בצרות.